זה השיר הקודם היה איפה השמש, והשיר הבא קוראים לו עוד מעט גשם. יש לי איזה וידוי קטן, אני נרשמתי לקורס על איך לדבר בין קטעים, בין שירים. ושילמתי כבר, זאת אומרת, 4 צ'קים דחויים והכל, הפגישה הראשונה זה בעוד 10 ימים, זאת אומרת, עכשיו, זה לפני הקורס הזה. עוד מעט גשם.